מסכת בבא בתרא דף י"ב, אנחנו מתחילים במסיעתא דשמיא בדף י"א עמוד ב', חמש שורות מלמטה, אמר מור, היה סתום וביקש לפתחו, אין בני מבוי מעכבים עליו. אנחנו למדנו שאם לבן אדם יש לו פתח למבוי, אבל הוא סתם את הפתח. אז אם הוא היה סתום וביקש לפתחו, הם לא יכולים לעכב עליו להגיד לו שאתה מרבה לנו את הדורכים פה. אומרת הגמרא, אמר מור, היה סתום וביקש לפתחו, אין בני מבוי מעכבים עליו, ולא יכול לעצור אותו. אמר רבה, זה תלוי בתנאים. לא שנו אלא שלא פרץ את פצימה, אבל פרץ את פצימה, בני מבוי מעכבים עליו. אז בירה זה רשי. אם הוא לא פרץ את פצימה, וכוונה זה היה סתום, אבל נשאר עדיין המפתן של הדלת, נשאר כל המזוזות של הדלת, במקרה כזה הוא פותח את זה, הוא מראה שהוא לא ויתר על המקום הזה, וזה מראה שהמקום שייך לו. מה שאין כן, מה קרה אם הוא, שהוא סתם את זה, הוא פשוט הוריד את כל המשקופים, את הכל, זה נראה כמו קיר חלק, במקרה כזה הוא כבר מחל על זה, והוא כבר לא יכול לפרוץ ולדרוך הלאה, אין לו זכות דריכה במבוי הישן שהיה. אומרת הגמרא, אומר לאבא אל רב, אתה מסייע לך, אומר לאבא אל רב, יש תנא שמסייע אותך. כתוב, בית סתום, יש לו 400. בית סתום שיש לו 400, פרץ פצימה, אין לו 400. כמה מדובר דווקא לגבי ה-400, כמו שאנחנו אמרנו, שאם פרצת את פצימה ויש לך 400 לפני הבית כדי לפרוק מעל הסוס, לפרוק ולטעום מעל הסוס, אז יש לך 400 ברגע שהוא סתום, אבל אם פרץ את פצימה והוריד את כל המשקופים, אז אין לו 400. עכשיו אנחנו נדלג בעזרת השם את הסוגריים הקרובות, ונדלג שלוש שורות, אומרת הגמרא, בית סתום אינו מטמא כל סביביו, פרץ את פצימה מטמא כל סביביו, הכוונה היא כזאת. אנחנו יודעים שיש דין, שקבר, קבר מטמא מדי רבנן ב-400. עכשיו, מה יהיה הדין אם יש לי בית, שמתי את המת שמה, וסתמתי את החור, ונשארו כל המשקופים, בית סתום, הכוונה, נשארו כל המשקופים. אז במקרה כזה, אין לזה דין של קבר, ואנחנו אומרים שכנראה, אם המת יוצא, מאיפה יוצא מהפתח הזה, אז מתחת לפתח הזה, זה תמם את הרבנן כמובן. מה שאין כן, אם הוא סתם את זה והוציא את כל הפצימים, זאת אומרת, הוציא את כל הפצימים סתום לגמרי, במקרה כזה, כל הבית יש דינו כקבר, ומדינו כקבר הוא מתמם ב-400. למה? כל זה בשביל אנשי טהרות, כמו שאומר רש"י, שמגיעים מישהו עם טהרות ולא יתקרב ולא יתמת הדבר, ולכן אנחנו רואים שזה מתמת תוך 400. אמרת הגמרא, אמר רבא בר חנה, אמר רב יוחנן, מבואות המפולשים לעיר אחרת, וביקשו בני העיר לסותמן. הכוונה היא כזאת, יש לנו כאן מבואות המפולשים, זאת אומרת, יש לי עיר כאן, ובעיר הזאת יש קשר בין העיר הזה לעיר השנייה, ויש שביל, ואיך השביל עובר? השביל עובר בתוך המבואות המפולשים. עכשיו אומרת הגמרא, המפולשים הכוונה פתוח משתי צדדים. אז אומרת הגמרא, אמר רבא בר חנה, אמר רב יוחנן, מבואות המפולשים לעיר אחרת, וביקשו בני העיר לסותמן, ובני העיר רצו לסתום אותם, להגיד שאנשים יצליחו לעבור מפה, שיכו מסביב. אמרת הגמרא, בני אותה העיר מעכבים עליהם, בני העיר החדשה יכולים לעכב עליהם לגמרי. אומרת הגמרא, להגיד, אל תסתמו, זה הדרך שלנו. אמרת הגמרא, לא מבעיה כי לי כדרכי אחרין את המעכבה, ודאי שאם אין דרך אחרת, ודאי שיכולים לעכב, כי זה הדרך היחידה להגיע לעיר שלנו. אמרת הגמרא, אלא אפילו כי כדרכי אחרין אינם מעכבה, משום דרבי יהודה אמר רב. הכוונה, אפילו אם יש דרך אחרת, הם יכולים לעכב משום רבי יהודה אמר רב. זה היה רבי יהודה אמר מצא שיחזיק בו רבים, אסור לקלקלו. הוא אמר שכל דבר שרבים תפסו, מצא שיחזיק בו רבים ורבים, אסור לקלקל אותו. עכשיו יש לנו עוד סוגריים ומדלגים אותו, גם כמסיעת דשמיא. אמרת הגמרא, זה עוד, כן, עוד שלוש שורות הלאה. אמרת הגמרא, אמר רבנן אמר שמואל, מבואות המפולשים לרשות הרבים, וביקשו במבואות להעמיד להם דלתות. יש לנו מבואות שמפולשים לרשות הרבים, מקווה נכנסים לרשות הרבים, ובני המבוא רצו להעמיד דלתות שאנשים לא ייכנסו פנימה. אומרת הגמרא, בני רשות הרבים מעכבים עליהם. בני רשות הרבים, סליחה, אל תשימו כאן מבוא. הרי מה זה מבוא בעצם? מבוא זה רחוב. אז אם זה מבוי סתום, אז זה מבוי חוב ללא מוצא, מה שנקרא. אם זה מבוי פתוח, זה חוב למוצא. אבל זה לא רשות הרבים, זה לא מרכז העיר, זה לא מרכז העיר, מה שנקרא. אז עכשיו, מה הדין לגבי מבוות הפולשים לרשות הרבים? וביקשו בני מבוי להעמיד להם דלתות. הם רוצים לשים דלת כדי לסתום את זה. בני רשות הרבים מעכבים עליהם. אומרים, סליחה, לא תשים דלת, כי אנחנו רוצים להיכנס שם ולעבור. אומרת הגמרא, סבור מנהן, מילה ב-400, כדי רב זעירא אמר נחמן, דאמר רב זעירא אמר נחמן, 400 מכל רשות הרבים, כרשות הרבים דמיא. הכוונה היא כזאת, היינו חושבים להגיד, שמתי בני רשות הרבים יכולים לרקר, שאתה רוצה לשים את השאר בתוך 400 לרשות הרבים. למה? כי רב זעירא אמר נחמן אומר, ש-400 מכל רשות הרבים, זה כרשות הרבים דמו. עוד רגע נראה מה הכוונה כרשות הרבים דמו. אומרת הגמרא, אמרת הגמרא, אם כן, ולא יהתם לעניין תאומה, אבל לך, אז אם נדדך כבני רשות הרבים, והיה למבוא והיה לתאומה, הכוונה, לא, לא, מה שרב זעירא ברב אמר, זה כרשות הרבים דמי, זה רק לגבי תאומה, מה הכוונה? אנחנו יודעים שלגבי תאומה, ספק תאומה ברשות היחיד, ספקו, תמי, ספק תאומה ברשות הרבים, ספקו, טהור, מאיפה לומדים את זה מסוטה? סוטה זה ספק תאומה ברשות היחיד. אז עכשיו, במקרה כזה, אז אומרים לך שארבע אמות שסמוכות לרשות הרבים, זה לא נקרא במקום הסתר, ולכן זה ספק תאומה ברשות הרבים, ספקו, טהור, ובזה, זה הדין, אבל בפנים יותר, זה, בפנים יותר, זה נחשב כבר רשות היחיד, בנקודה הזאת, תלוי באיזה מקרה, אבל ברעיון. עכשיו, אז הוא אומר, זה דווקא מה שהוא דיבר, הוא דיבר דווקא לגבי 400, לגבי ספק תומה, לא ספק תומה, אבל לגבי לשים דלתות, בני רשות רבים יכולים להיכנס, לאיפה שרוצים, מה אתה רוצה? אומרת הגמרא, וזה מה שאומר, אבל לך, אז אם נדח כבני רשות רבים, והיה לטוב. אומרת הגמרא, ראינו בלא את השדה, עד שיהיה בו תשעה קבין לזה ותשעה קבין לזה.
אנחנו אמרנו שאנחנו רוצים לחלוק את השדה, אז ככה, אנחנו סופרים את השדה ורואים, אם יש 9 קבים לך, 9 קבים לי, אין בעיה, אפשר לחלק, פחות מזה, אם אנחנו לא רוצים מישהו מתנגד, אי אפשר לחלק את זה. אמרת הגמרא, ולא פליגה, מרקי אתרה ומרקי אתרה, הכוונה היא כזאת, הם לא חולקים. תנא קמא סובר ש9 קבים עושה את מה ששדה צריך לעשות, וזה המינימום של השדה, ואליבא דרב יהודה, השדות אצלם יותר משובחים, ותשע חצאי קבים עושה את הדבר הזה, ולכן כל אחד ואחד. אומרת הגמרא, בבבל מי, או, לגבי בבל, בבל יש לזה, הקרקע שם היא לא טובה, ולכן עד שהגדלים שם צריך שטח אדמה גדול יותר שיגדל כמות יותר טובה, ולכן לגבי בבל, מה הגודל כדי שנוכל לחלק אחד לשני? אומרת הגמרא, אמר רב יוסף בי רדו יומה, הכוונה היא כזאת, היא חרישה, המעדר של יום אחד. אז זאת אומרת ככה, אם יש מעדר של יום אחד בשבילי, ומעדר של יום אחד בשבילך, זה נקרא בירד יומה, ואפשר לחלק את זה. אומרת הגמרא, עכשיו, מה זה נקרא בירד יומה? עכשיו אנחנו נראה ככה. מהי בירד יומה? מה זה נקרא בירד יומה? ונסביר. יש לנו שתי סוגי חרישות בעצם. עוד מעט נראה שיש אפילו שלוש סוגי חרישות. ואני גורס את הגרסה של הגמרא, כי תוספות הרש"י הביא שתי גרסאות, אבל זו הגרסה הנכונה בזה של הגמרא. אומר הגרסה של הגמרא ככה, בדרך כלל, לפני שאני בא לזרוע, אז אני חורש, אבל החרישה הזאת היא האדמה רכה, למה? כי כשאני כבר קצרתי את כל החיטים שקצרתי, ואז יש עוד חרישה, והחרישה הזאת היא שהקרקע קשה, אתה חורש את זה, זה מרקע את הקרקע, ולכן אחר כך שאני בא לחרוש עוד הפעם כדי לזרוע, אז אני חורש את זה והקרקע הרבה יותר קלה. אומרת הגמרא, וזה נקרא ככה, יש יום עדי זרה, שהקרקע היא חלשה יותר, זאת אומרת כי זה אחרי ה... שגמרת, אחרי שכבר גמרת את עושה, אז סליחה, גמרת זה יום עדי קרבה, יום עדי קרבה הכוונה שהקרקע קשה, עכשיו לפני שאתה בא לזרוע, זה יום עדי זרה, זה הקרקע רכה, אומרת הגמרא, אי יום עדי זרה, תראי יום קרבה, לא הווה, אי יום קרבה, יום עדי זרה לא הווה, הכוונה היא כזאת, הרי בעצם אנחנו רוצים יום עדי זרה, למה? כדי לחסוך לבן אדם, כי בעצם צריך להיות יום זרה שלי, ויום זרה בשבילך, ואפשר לחלק את זה לשתיים, עכשיו, אומרת הגמרא, למה היא דווקא יום עד הזרה? מכיוון שאני לוקח פועל, פועל לוקח לפי יומית. הוא לוקח לפי יומית, עכשיו, מה קורה אם הוא עובד 5-6 שעות ואומר, טוב, כבר גמרת כל העבודה. אתה צריך שלם לו יום שלם, חצי יום עבודה. אז המינימום מה שצריך שלם לו, זה יום שלם. אז אם כן, צריך שיהיה יום שלם של זרה. אומרת הגמרא, איך תרצה להגיד לי? אם תרצה להגיד לי, מדובר כאן לגבי יום עד הזרה, יום עד הזרה, אז עכשיו, אבל החרישה של הקרבה זה יום וחצי. אז בחצי יום שבסוף, הוא מפסיד, כי הוא משלם לו על החצי, הוא משלם יום שלם, ועובד חצי יום. אומרת הגמרא, אז אם כן, אי יום הזה זרה, תראי יום עד הקרבה לא אבי, אם זה יום עד הזרה, שתי יום עד הקרבה זה לא נחשב, זה פחות משתי ימים שקרבה, ואי יום עד הקרבה, אם תרצה להגיד איזה יום עד הקרבה, אחרי שיש יום עד הקרבה, אז יום עד הזרה לא אבי, הכוונה יום עד הזרה לא אבי, זה הרבה פחות מיום, כי זה הרבה יותר חלש. אומרת הגמרא, שתי תירוצים, אי בהתאם היום עד הקרבה, דקרי ובטני, הכוונה היא כזאת, אם מדובר כאן לגבי יום עד הקרבה, מה הכוונה? שיום עד הקרבה לוקח לזה יום, אם כן, אבל יום עד הזרה לוקח פחות מיום, כן ודאי, אבל ביום עד הזרה הוא חורש, וחורש עוד הפעם, דהיינו, חרישה ראשונה הוא עושה, לפני שהוא שם את הגרעינים, וחרישה שנייה הוא עושה, אחרי שהוא שם את הגרעינים, אז ככה זה בעצם בדרך כלל, זה כמו עד הקרבה, אז שתיים זה ביום אחד, ואומרת הגמרא, והיא בהתאם היום עד הקרבה, סליחה, והיא בהתאם היום עד הזרה, בהדור אדב להקב, אני יום עד הזרה, מדובר באמת ביום עד הזרה, ואם כן, למה לגבי יום עד הזרה? לגבי יום עד הקרבה זה הרבה יותר חמור, ולא, מכיוון שזה מקום קשה שעולים ויורדים, ולכן גם בזרה וגם בקרבה זה מאוד קשה לחרוש את הדבר הזה. אומרת הגמרא דבלה, דבלה זה בעצם, יש להם בור, עכשיו, יש להם בור, שהם מנה על משקת השדה שלי, משקת השדה שלך, אנחנו רוצים לחלק את זה, להגיד זה, נחלק חצי חצי. אמר רב נחמן, בי דלו יומה, הכוונה בי דלו יומה, הכוונה להשקות יום, הכוונה יום בשבילי להשקות, יום בשבילך להשקות, אומרת הגמרא פרדיסה, פרדיסה זה בעצם זה קרם, שיש בזה ענבים, אמר אבו עד השמואל בא שלושה קבים, שלושה קבים שצריך להיות בגודל של הפרדיסה, שלושה קבים זה בערך איזה 2,000 אמות מרובעות או משהו כזה, אפילו 300 אמות מרובעות, זה הרעיון. ראיתי את זה פעם בחשבון, לא שמתי, לא זכר. תני נמי אחי, אומר לך, ברור, אומר, בקרם אני מוכר לך, בן אדם שאומר, אני מוכר לך חתיכה מקרם, סומכוס אומר, לא יפחות משלושה קבים, סומכוס אומר, לא פחות משלושה קבים. ואת הגמרא אמר רב יוסי, אין אלה דברי נביאות, הכוונה היא כזאת, זה דבר בלי טעם, מאיפה יצא לך שלושה קבים? אומרת הגמרא, בבבל מי, מה הדין לגבי בבל? בבל זה הרבה יותר, הרבה יותר קל, זאת אומרת, הקרקע שם פחותה טובה, פחות טובה, ולכן מכיוון שכך, מה הגודל של בבל? אמר רבא בר קנסה, תלת הצית ברטי שר גופנה, הכוונה היא כזאת, כי איך הדרפי גברה ביום, הכוונה היא כזאת, שלושה שורות, שבכל שורה יש 12 כפנים, שככה זה עבודה של בן אדם אחד ביום, אותו דבר כמו שראינו מקודם לגבי החרישה. אמרת הגמרא, אמר רב דימי, דמי חיפה,
ועכשיו, מכיוון שדיברנו שם לגבי דברי נבואה מקודם, מביאים כאן מדרש לגבי דברי נבואה. אמר רב עבדי מי דמין חיפה, מיום שחרב בית המקדש ניתן נבואה מן הנביאים וניתן לחכמים. שואלת הגמרא ככה, שזאת אומרת שברגע ש... מיום שחרב בית המקדש, לקחה הנבואה מהנביאים וניתן לחכמים. שואלת הגמרא, את הוא חכם לנביאו? כאילו, אתה אומר, לפני שהיה חורבן הבית, חכמים לא היו נביאים, רק הנביאים היו נביאים. ועכשיו נתלה, סליחה, מאחרים לא נביאים? אומרת הגמרא, אחי כמה, אף אפי שנתלה מן הנביאים, מן החכמים לא נתלה. נכון שנתלה מן הנביאים, החכמים לא נתלה. אומרת הגמרא, אמר הממר וחכם עדיף מנביא שנאמר, ונביא לבב חוכמה. מי נתלה במי? הווה אומר קטן, נתלה בגדול. הכוונה היא חכם, הוא עדיף מנביא. למה? כשאני אומר לך את הפסוק, ונביא לבב חוכמה, מקשב מהכן שנביא הוא לקראת חוכמה מגיע. מי נתלה במי? הקטן, נתלה בגדול. משמע שהחוכמה זה הרבה יותר גדול. וחכם זה הכוונה, זה בן אדם שמבין דבר בפני עצמו. אמרת הגמרא, אמר רבא אתי דאמר גב רבא מילתא, הוא מתאמר משמי דגב רבא, אחרינה, קבתי, הכוונה היא כזאת, אתה רואה שהרבה פעמים בן אדם גדול אומר זה משפט, ובסוף אתה שומע שעוד בן אדם גדול אמר את אותו דבר, מאיפה שני יודעים את אותו דבר? סימן שזה נבואה. אמרת הגמרא, אמר רבא, מה יקרה שעדיד מהתרווה בן אחד מזל הנינו? מי אמר לך? אולי באמת שתיהם יש להם אותו כיוון מחשבה, אחד מזל, ולכן כל אחד חושב את אותו דבר, לכן זה הסברה שלו, וזה הסברה שלו גם כן, אין כאן דברי נבואה. אלא אמר רבא תידא דאמר גב רבא מילתא ומתאמרא משמי דרבי עקיבא בן יוסף קבתי. הכוונה היא, אני אגיד דבר מסוים, אתה אומר, אתה יודע מה, מי אמר את זה? רבי עקיבא בן יוסף אמר. מסביר על זה רש"י, ולכן למימר בני אחד המזל ענינו, שרבי עקיבא חכם ממנו הרבה, זה ודאי שאי אפשר להגיד שאני לא ברמה שלי, אני ברמה של רבי עקיבא, זה ודאי שלא. אמרת הגמרא, אמר רבא שיומוי כשדין מלאה מילתא בר מזל הוא, סליחה, אולי בכיוון מחשבה שלי, נתתי את המחשבה שלי, זה אותו מזל, יש לנו אותו כיוון מחשבה, שאני, אמנם אני מדבר בצורה יותר נמוכה ובדבר יותר גדולה, אבל הרעיון, אותו רעיון. אמרת הגמרא, אלא אמר רבא שתדע דאמר גב רבא מילתא ומתאבר ההלכה למשה מסיני קבתי. הכוונה היא כזאת, הנה, בן אדם אומר דבר גדול, ואז מסתבר שהדבר הגדול שהוא אמר זה הלכה למשה מסיני, כמותו. שאותו גמרא, מי אמר לך, בדילמה... כסומה בערובה, יכול להיות שהוא כמו סומה בערובה, הכוונה היא, הוא אומר סברה, מסתבר שזה הלכה למשה מסיני, אבל זה לא דבר שתלוי במחשבה, זה תלוי בנבואה, אמרת הגמרא, לא, ולאו טעם יעיב, וכו לא נתן טעם, כשנתן טעם, זה לא כמו איזה סומה בערובה, נותן טעם, זאת אומרת, זה דבר עם עומק, והדבר עם עומק זה מראה על הנבואה שיש לי מהלכה למשה מסיני. אומרת הגמרא, אמר רב יוחנן, מיום שחרב בית המקדש, ניתנה נבואה מן הנביאים וניתנה לשוטים ולתינוקות. אומרת הגמרא, מאז שניתה, ובא רבי יוחנן ואומר, שמיום שחרב את המקדש, לקחה לבואה מן הנביאים, וניתנה לשוטים ולתינוקות. והגמרא עכשיו מתחילה להסביר מה זה שוטים, מה זה תינוקות. אומרת הגמרא, לשוטים מהי? מה זה לשוטים? אומרת הגמרא, כי אז מדמר ברבשי, דה וקי בריסקתא דמחוזה, מר ברבשי היה נמצא במקום שנקרא ריסקתא דמחוזה, ריסקתא זה השוק של מחוזה, אם אני לא טועה, כן. אומרת הגמרא, השוק רשות הרבי של מחוזה. שם אליה הוא שוטה, הוא שמע את השוטה הזאת, תקעם הריש מטיפתא דמלך במטה מחסיה, תביאו מחתים. כוונה, במטה מחסיה עכשיו יהיה שם ריש מטיפתא, והוא חותם בשם שלו, תביאו מי. אמר, אומר רבשי, סליחה, מה לחתים תביאו מי ברבנן? אנא, מי חותם תביאו ברבנן? אני. אומרת הגמרא, שמע מינה לדידי קיימלי, סימן שזה מגיע לי, קיימלי שעתה, השעה הזאת היא מגיעה אליי, ואני שאל שם רב, קם, אתה הדעת. קם, הלך לשם על המקום הזה כדי לבדוק את המצב, איך הוא יכול להיות הרב הראשי, תראה מה שהוא עשה. אומרת, אם לא רבנן לא תביא לרב אחמד דיפתי בראשה. רבנן בכלל לא ידעו שרב ראשי מעוניין בזה. רצו את רב אחמד דיפתי שיעמוד בראש הישיבה. אומרת הגמרא, כיוון דשמעו דעתה, שמעו שרב ראשי הגיע, שרדו זוגה דרבנן לגבי למלוך הבא. או אמרו, אתה יודע מה, הוא מגיע אלינו, נשלח זוג של רבנן שיעצו איתו, שייתן לנו הסכמה לרב אחמד דיפתי, שיהיה הרב ראשי. אומרת הגמרא, עקבי, הם הגיעו אליו לדבר איתו, אמרו, תשבו, תשבו פה, בבקשה, אני... חכו כזה. אומרת הגמרא, הדר שדו זוג עד הרבנן אחינה, עקבי גבי, הביאו עוד זוג אחד, ראו שהזוג הראשון להגיד, זה עוד זוג, תשבו גם אתם שם. אומרת הגמרא, עבר הדמלו בעשרה, הגיעו עשרה חבר'ה, כיוון דמלו בעשרה, פתחו, ותנה ודרש, לפי שהם פותחים בקלה, פחות מעשרה. אומרת הגמרא, חיכה שהגיעו עשרה, קם ודרש, כי קלה, כשאתה ממלא את הנשיא, אי אפשר פחות מעשרה. אז עכשיו הוא קם ודרש, עכשיו הוא נהיה נשיא. אומרת הגמרא, קריב אבך הנפשי, כל המראים לו לא במראה מטיבים לו, וכל המטיבים לו במראה מראים לו. הכוונה, לי הראו, לי לא נתנו לו את זה, ולא הטיבו לו. הפסדתי את העבודה במילים אחרות. אומרת הגמרא, אז כאן אנחנו ראינו לגבי שוטה, שהיא הייתה נבואה. שואלת הגמרא, התינוקת מה היא? מה זה הכוונה לגבי תינוקת? אומרת הגמרא, כי יד בת רב חיזה, הבת של רב חיזה, הוויית בכנפי דאבוה, ישבה על הברכיים של אבא שלה, הוויית וקמה רבה, ורמי בר חמה. רבי ורמי בר חמה ישבו לפניו. אמר לה, מן מינה יו בית? שאלה אותה לפי שתי אלה. שתי התלמידי חכמים, הכוונה היא כזאת,
רבא ורבי בר חמא, עם מי היית רוצה להתחתן? אמר לה טרוויו, אני רוצה להתחתן עם שתיהם. אמר רבא ואנה בתרה, אומר רבא, אני אחרון, אני לא רוצה להיות הראשון. ואז נפטר זה. אמרת הגמרא, אמר רבא, ואז מה קרה? זה הראשון נפטר, ורבא לקח אותה אחרי זה. זאת אומרת, אתה רואה שלגבי תינוקת נהייתה כנבואה. אמרת הגמרא, אמר רב דין דמי חיפה, קודם שיאכל אדם ואשתו, יש לו שתי לבבות. הכוונה כשבן אדם, לפני שהוא אכל ואכל, יש לו שתי לבבות. הכוונה היא, הוא לא יכול לחשוב בצורה ברור. הלב שלו חושב גם לכאן וגם לכאן. אמרת הגמרא, לאכל שאוכל ושותה, אין לו אלא לב אחד. אחרי שאוכל ושותה, יש לו רק לב אחד. שנאמר, איש נבוב ילבב. וכתיב נבוב לוחות, ומתרגמין אין חליל וחין, הכוונה היא, איש נבוב, הכוונה היא, כשאני אומר איש נבוב, כשהוא חלוב, לא קרס מלאה, ילבב, יש לו כמה לבות, הוא לא מסכים לדעה שלך שלמה, ונאמר, הוא נבוב בתולות, הכוונה לב אטום כבתולות, עושה נבוב לוחות, הכוונה היא, אם זה לב אטום, אז יש לך כמו בתולות, הכוונה היא, שהוא לא יכול לחשוב בדבר הזה. אומרת הגמרא, ומתרגמין חליל וחין, חליל וחין, הכוונה היא, זה כמו לוח חלול, שלא יכול לחשוב. אומרת הגמרא, אמר רבו נבר עדר רב שואר, רגיל בין אפילו ליבו אטום כבתולה, יין מפקחו שנאמר, ותירוש ינובה בתולות, הכוונה היא, הבתולה זה בן אדם שלא יכול לחשוב, מה שנקרא, ועכשיו תירוש, הכוונה יין, ינובה, וכוונה יניב את הבתולה, את המוח, זאת אומרת, יין עוזרת לבן אדם לחשוב. עכשיו בוא נראה עוד כמה הלכות, אומרת, אמר רבו נבר עדר רב שואר, פשיטה חלק בחור וחלק שפשוט, יאבינן אחד מצרה, הכוונה היא כזאת. אני בחור, כמה זה בחור? בחור מקבל פי שתיים, אז נגמר עם שלושה אחים. אז הם מחלקים את זה לארבע, בחור מקבל שתי חלקים, וכל אחד מקבל חלק אחד. עכשיו, בא בחור ואומר, תשמע, יש לי שדה פה, אז תביא לי את השדה הזה, ואת השדה הזה, אחד ליד השני. או סתם, אין לי שדה, אני רוצה שתי השדות אחד ליד השני. אומרת, הגמרא, בחור מקבל אותם, כמו דין הדבר מעצרה, הוא יכל לקבל כמה שיותר קרוב. אומרת, הגמרא, יבם, מה הדין לגבי יבם? יבם, הכוונה שאח שלו נפטר מן העולם. ועכשיו הוא נשאר, הוא לוקח את אשת אחיו, והוא מקבל את הירושה של אחיו. אז הוא מקבל את שלו, ומקבל את של אחיו. עכשיו הוא רוצה, אפשר את שלי שיהיה כאן, ואת של אחי יהיה כאן, כדי שיהיה לי שתי שדות, אחד ליד השני. אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, יבמי, מה הדין לגבי יבם? אומרת הגמרא, אמר רבי, אותו דבר, גם לגבי יבם, הוא מקבל שתי חלקים. מה הייתה? מה בחור קרחמלה? קראנו לו בחור, וכמו שבחור מקבל שתי חלקים ביחד, אותו דבר גם כן כאן. אבא אמר לו, מה פתאום, אמר קו, היה בכור, הווייתו כבכור, ואין חלקותו כבכור. לא, לא, כתוב היה בכור, אבל הווייתו שבכור הוא מקבל פי שתיים כמו בכור. גם את החלק שלי, גם את החלק שלו. אבל אין חלוקתו כבכור, כי בכור מקבל שתי חלקים ביחד, והוא מקבל חלק אחד פה וחלק אחד במקום אחר. אמרת הגמרא, ההוא דזבן ארה המצרה דבי נשה. הכוונה, בן אדם שקנה קרקע, המצרה דבי נשה, עלי בדשתת רשי, מדובר כאן, ליד השדות של אבא שלו, ולפי שיטת ההגאות הבך שם, יש כאן הגאות שאומר, ליד זה חמיב, נשא זה הכוונה חמיב, זה מצוין. אמר, קיקה פליגו שבאו לחלוק, אמר לפליגו למצרי, אמרו, בבקשה, אני רוצה את השדה הזה, כי יש לי שדה כאן ליד, אז בבקשה, תנו לי את השדה שקרוב אליי. אמר את הגמרא, פליגו למצרי, אמר את הגמרא, אמר רבא, כגון זה קופים על מידת סדום, הוא אמר, אמר, הם רוצים להגיד, לא, לא, תיקח מכאן, עוד שלם לנו. אמר, לא, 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 מתקופים. נותנים, מדובר שהכל עידית, הכל בינונית, הכל זיברית, לא שזה עידית, כל אחד יגיד, אני רוצה עידית וגמרנו. אז לכן, כולם אותו דבר, אז לכן אני יכול לתת לו את זה. ולמה אני לא רוצה לתת לו? כי שעין רע. אומרת הגמרא, מתקיף לרב יוסף, אמרה לאחי, מעלין הנה אילוי בניחסה, דבר מריון. אומרת הגמרא, לא, מה פתאום? האחים יכולים להגיד, השטח אדמה הזה טוב לנו כמו האדמה של בר מירון. ומה הכוונה? הכוונה, בר מירון זה מקום שגודל קרקע טובה. אומר, זה, יש כאן אוויר טוב, יש כאן מקומות טובים. לא, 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 אנחנו רוצים את הקרקע הזאת. אתה רוצה את זה? שלם יותר. אמרת, ואיך אתה כרב יוסף, הלכה כמו רב יוסף שהם יכולים לעצור אותו. אמרת, גמרא, תרי ערתה, התרי ניגר. הכוונה, יש לנו, יש לבן אדם שתי קרקעות על שתי ניגר, הכוונה היא כזאת. יש כאן נחל פה ונחל פה, ויש כאן קרקע ויש כאן קרקע. אז אני אומר, תשמע, לי יש קרקע כאן, אני רוצה ליד הקרקע הזאת, ויש לי כאן עוד קרקע אחד. אז במקרה כזה, מה אנחנו עושים? אומר אז רשי, אם בית השלחים הוא, ויש לשתי אחים לחלוק שתי שדות, לכל אחד יש לו יאור להשקוט ממנו, וזה כאן השדה אצל האחד מהם, ורוצה שייתן אחים את הסמוכה לשלו. הכוונה, אני כאן, יש לי כאן את השדה הזאת שיש לזה נהר, והשדה הזאת יש לזה נהר. אין בעיה, לכל אחד יש איזה נחל שיכול לעבור. רק, ואני יש לי שדה כאן, אני אומר, תביא לי את זה, כי זה ליד השדה שלי. מה הבעיה? נחל? גם לך יש נחל בצד השני, מה אתה רוצה? בכל שדה יהיה לך נחל. אומרת הגמרא, אמר רבא, גון זה קופין על מידת סדום, שואלת הגמרא, מה תקיף לרב זימן, רב יוסף זימן לדעי מידוויל ואי לא מידוויל, אומר רב יוסף, סליחה, למה? לפעמים זה נמצא במקום יותר הררי, והוא מקבל יותר גשם, הוא מקבל יותר אוויר, והוא גדל יותר טוב, והשני לא מידוויל, ואילך אתה כרב יוסף, והלכה כמו רב יוסף, אנחנו אומרים, שהוא נותן לו,
שאם אתה רוצה את הקרקע הזאת, שדעת הסדר שאתה שלם. אמרת הגמרא, תרתי אחד נגרה, הכוונה, יש לנו שתי שדות, ושתי השדות האלה נמצאים על נגר אחד, כאילו על, על, מקודם דימר על הטרי נגרה, הכוונה שתי עמות המים, כשדימר על אחד נגרה. עכשיו, יש שתי שדות, אחד נגרה, סליחה. יש כאן שתי שדות, אחד נגרה. אם השדה נמצאת, אם הנגרה זורמת, היא זורמת לשתיהם. לא זורמת, לא זורמת לשתיהם. ויש לי שדה ליד זה, למה שאני לא אקח את זה? אמר רבי יוסף, אומר רבי יוסף, כגון זה קופים למידת סדום. כאן רבי יוסף נהיה אמר, בזה נתנים לו את זה, קופים למידת סדום. שואלת הגמרא, מה קיבלה אביי, מה ציאמר בעינה דאפי שאריסה? אומרת הגמרא, סליחה, הוא אומר, מה פתאום? לאולי הבן אדם יגיד ככה, לך יש שדה כאן. לי יש שדה כאן, אני אתן לך את השדה הזה, יהיה לך אריס אחד לכאן ואריס אחד לכאן. אתה יודע מה אני אעשה? אני אקח את השדה הזה, אתה תיקח את זה ואת זה, ואז יהיה לי אריס, לך יהיה אריס לכאן, לך אריס לכאן, יהיה לה הרבה אריסים, וישמור על השדות כמו שצריך. אמרת גם, ואליך את הרב יוסף להלכה כמו רב יוסף, למה? אפוש אריס עליו מילטו, להגיד שיש הרבה אריסים, זה לא נקרא דבר שמשמעותי לגבי הטענה שלנו. אמרת הגמרא, חד גיסא נגרא וחד גיסא נהרא. תסתכלו בגמרא, ברש"י, יש לו שם מפה. ומה המפה? המפה מופיעה שם, יש שם ריבוע, עם מחולק לשמונה חלקים כמו שנראה, וממזרח יש נהר, ומצפון יש נגר. אז עכשיו ככה, אם יש לנו מזרח נהר וצפון נגר, אז כל אחד רוצה חלק ליד הנהר, וגם ליד הנגר, הנהר הרבה יותר טוב מהנגר. אז עכשיו, אם נחלוק חצי חצי, אז יש כאן נהר וכאן נגר, אז הוא יקבל את הנגר וחצי מהנהר. אם נחלוק ככה, אז הוא יקבל רק את הנגר, ואני אקבל את הנער, ואם הנגר יתייבש, אני אקבל את הנער, זה לא לעניין. אם נחלוק ככה, אז הוא יקבל גם את הנער וגם את הנגר, ואני לא יקבל שום דבר. אז מה שצריך לעשות, אומרת הגמרא, פלגין לילה בקרן הזול, הכוונה מחלקים את זה לקרן הזול, הכוונה היא, לכל אחד יש במזרח הנהר, יש לו שתי חלקים, אז מחלקים את זה לשתיים, אחד ראובן ואחד שמעון, הוא מקבל בנהר, וגם בנגרה השנייה, בנגרה שבצפון, גם ראובן וגם שמעון, ובמערב ובדרום מתחלקים גם כן ראובן ושמעון באותו דבר. אגב, רבנו חנן מביא את זה לגמרי בצורה הרבה יותר פשוטה, שבעצם המזרח זה, והצפון זה נהר, והמערב והדרום זה הנגר, אז חותכים את זה בעצם באמצע, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רגע, רגע, הלכה. בשבתות ובימים טובים, רשאי כל אדם לקבל על עצמו את קדושת השבת, קדושת היום טוב מבעוד יום, ולקדש ולסעוד את סעודתו, ויוצא בזה ידי חובת סעודת שבת וסעודת יום טוב. הכוונה לפני, לקבל לפני השבת ולצאת ידי חובת סעודת שבת ויום טוב. מכיוון שקיבל עליו את השבת ועושים בכל על קודש, נחשב כשבת לעניין זה, שיכול לקדש ולאכול מיד ויכולו לגמור סעודתו מבעוד יום. אומרת הגמרא, אבל בכל אופן ספר חסדים אומר ש... לאכול גם בתוך הלילה, תאכל כזית בלילה, שחובת סעודת שלושה בסעודות, זה צריך להיות גם כן ביום השבת. אמנם בליל יום טוב ראשון של חג הסוכות לא יאכל עד הלילה, פי שאכילה בליל יום טוב ראשון של חג הסוכות, צריכה להיות כמו אכילה של ליל יום טוב ראשון של חג הפסח, ליל הסדר. כשם שבליל יום טוב ראשון של חג הפסח, צריך לאכול את המצה בלילה, דווקא שנאמר בערב תאכלו מצות, והיינו משתכשך להחרצת הכוכבים, כך בליל יום טוב ראשון של חג הסוכות, צריך לאכול דווקא בלילה להחרצת הכוכבים, זאת אומרת, גם בליל פסח וגם בליל סוכות, צריך לאכול להחרצת הכוכבים. עכשיו, כשם שבלילה יום טוב ראשון של חג הפסח ליל הסדר צריך לאכול את כזית המצה קודם חצות הלילה, כך בליל יום טוב ראשון של חג הסוכות צריך לאכול את כזית הפת מן הנכון יותר מקבצה קודם חצות הלילה. הכוונה לאכול את זה לפני חצות הלילה, גם את הכזית של המצה בפסח וגם את הכזית של החמץ בסוכות. בדיעבד אם לא אכל קודם חצות הלילה יאכל אחר חצות הלילה ולא יברך לשב בסוכה, אלא אם אוכל יותר מקבצה. דהיינו, תאכל יותר מקבצה. סמך חטא מה זה? נו, גם זה אותו דבר. אכילת כזית הפת בסוכה בליל יום טוב הראשון של חג הסוכות צריך שתהיה לתיאבון, ועל כן לא יאכל אדם בערב חג הסוכות בעוד יום באופן שעל ידי כך אכילתו בלילה לא תהיה לתיאבון, והיינו שעברו 9 שעות זמניות מתחילת היום, ומתחילת שעה עשירית לא יקבע אדם סעודתו ולא יאכל מאכלים המונעים אותו מלאכול בלילה לתיאבון. תאכל, אל תאכל בערב החג, כדי שתאכל בתיאבון בליל החג. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.